שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני בר דדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה להמליץ על כמה תוספי תזונה שכדאי לקחת לאנשים שסובלים מחרדות, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. אם אתם סובלים מחרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, יש כמה דברים שאתם יכולים לקחת שיוכלו להקל עליכם. אני ממליצה לקחת את זה בצורה טבעית, פשוט לרכוש את זה בבית מרקחת טבעי, או בחנויות טבע. אני בטוחה שיש חנויות כאלה באזור שלכם. תחפשו בגוגל על חנויות טבע, או אולי יש הזמנות באינטרנט. תחפשו דברים טבעיים. ואם לא נוח לכם, אפשר גם לקחת בצורה לא טבעית ולרכוש בבית מרקחת או בסופר פארם. וכמובן, כל מה שאני ממליצה פה הוא בגדר המלצה בלבד. אתם תעשו את השיקולים והבחירות שלכם, כדאי להתייעץ עם הרופא משפחה לפני, ואם יש לכם הנחיות אחרות לגבי תוספים מהרופא, אז תקשיבו לא. כל מה שאני אגיד בסרטון הוא לא הנחיות רפואיות ואני לא רופאה. אז בואו נתחיל ישר בתוספים. תוסף ראשון שכדאי לקחת הוא מגנזיום, שאומרים שהוא מרגיע וגם בריא למוח ועוזר לריכוז. אפשר למצוא מגנזיום במלא מאכלים, כמו קטניות ודגנים מלאים וסויה, שקדים, קשיו, בוטנים, ירקות, עמלים ירוקים, תפוחי אדמה, אבוקדו, בננה, שוקולד מריר ואפילו מים. כן, יש מגנזיום במים שאנחנו שותים. תוסף שני הוא אומגה 3, שגם הוא בריא למוח שלנו, ללב, לכבד ולשיניים, ואפשר למצוא אומגה 3 בעיקר בדגים, בעיקר בדג סלומון, בזירי פשטן יש, באדממה, בדלורית, בטרד ועוד מאכלים. עוד תוסף שכדאי לקחת הוא ויטמין D. אנשים שחסר להם ויטמין D יש סבירות גבוהה שיחוו דיכאון. זה הורמון שאחראי על המצבי רוח שלנו, ואת הוויטמין D אנחנו מקבלים באופן טבעי מהשמש. בגלל זה כשאנחנו לא מרגישים טוב, לפעמים אומרים לנו, שבו בשמש ואתם תרגישו יותר טוב. אם אתם לוקחים את הוויטמין D כתוסף, חשוב לקחת אותו בבוקר ולא בערב. כי אנחנו רגילים לקבל את הוויטמין הזה בשעות הבוקר כשיש שמש, ואם אתם תיקחו אותו בערב, אז הגוף יכול להתחיל להתבלבל ולא להבין מה קורה. ואז זה יכול גם לשבש לכם את השינה. ושינה זה דבר חשוב. התוסף הבא שכדאי לקחת הוא חומצה פולית. וזה בעיקר אצל נשים, שהרבה מהן סובלות מאנמיה, וחומצה פולית יכולה לעזור. יש חומצה פולית בחסה, אבל בדרך כלל אנחנו לא נוטלים מספיק מזה, וכדאי לקחת את זה גם כתוסף, כי הוא מסייע בייצור של תאים חדשים. התוסף הבא, שהוא קצת קשור לזה, הוא ברזל. אם את אישה ואת סובלת מאנמיה, אז ברזל הוא דבר מאוד חשוב. מחסור בברזל יכול לגרום לחרדות, ולכן חשוב שתטפלי בזה ולא להזניח. ובכללי, אם יש לך אנמיה, אני ממליצה לעשות גם בדיקת חיידק אליקובקטר בקיבה, כי החיידק הזה פוגע בספיגת הברזל, ולפעמים מזה יכולה להיווצר אנמיה. וברזל אפשר לקחת בצורה טבעית, יש אבקות, כדורים, טיפות, הרבה אופציה. ויש גם בצורה לא טבעית, שהחיסרון הוא שלפעמים הצורה הלא טבעית יכולה לגרום לעצירות או כאבי בטן, אז אם לקחת לפי מרשם רופא כדורים לא טבעיים וזה עשה לך לא טוב, אני ממליצה לך לנסות לקחת את זה בצורה טבעית ולראות איך זה ישפיע עלייך. ותוסף אחרון, אם אנחנו כבר מדברים על ברזל ואנמיה, אז B12. אם חסר לכם ברזל, אז יש סיכוי שחסר גם B12. איך יודעים? מבקשים בדיקות דם מהרופא ומציינים שאתם או אתן רוצות לבדוק B12. ותבקשו גם כמובן בדיקות כלליות, כי זה תמיד טוב. תבקשו לבדוק את הברזל והוויטמין D ככה על הדרך, ותראו, אולי חסר לכם. מחסור ב-B12 יכול להוביל לדיכאון, לפגיעה בעצבים ולבעיות זיכרון. ולכן חשוב לשים לב לדברים האלה, כי לפעמים אנשים סובלים בגלל שאין להם מספיק ויטמינים. וזה פוגע בגוף. הם לא אוכלים מספיק ויטמינים, מספיק פירות, ירקות ודברים מגוונים. בעיקר אפשר לראות את זה אצל צמחונים שהם לא אוכלים מספיק ויטמינים, ובדרך כלל יש להם מחסור בברזל ב-B12. כמובן לא כל הצמחונים. ולכן חשוב לקחת את התוספים האלו. אצל נשים בעיקר, הרבה סובלות מאנמיה בגיל הפוריות. בגלל שנשים צריכות להכניס לגוף יותר ברזל מאשר גברים, והן בדרך כלל לא צורכות מספיק ברזל. כלומר, לא אוכלות מספיק אוכל שיש בו את הכמות הברזל הדרושה לגוף.
וככה נוצר חוסר של ברזל. אז חשוב להשלים את זה, וברזל בדרך כלל קשור גם ל-B12. באוכל שאנחנו אוכלים יש כל מיני ויטמינים שאנחנו מכניסים לגוף, רק שלפעמים אנחנו לא מכניסים מספיק מהוויטמינים האלה, וכדאי לקחת את זה בתוסף. אני באופן אישי ממליצה לקחת את זה באופן טבעי, כי אז בדרך כלל הספיגה היא הרבה יותר עדינה ולא נכפית על הגוף, וזה גם בדרך כלל לא יכלול תופעות לוואי. לפעמים כשזה לא טבעי, זה יכול לכלול תופעות לוואי, לפעמים. ובכללי מומלץ לעשות בדיקות דם שגרתיות אחת לחצי שנה, לבדוק את כל הוויטמינים בגוף, ברזל, אנמיה וכל הבדיקות השגרתיות. ממש קל לקבל מרשם לבדיקה, פשוט מבקשים מהרופא משפחה, הולכים, עושים 2 שניות, בדרך כלל צריך להיות בצום של 8 או 12 שעות לפני. כמובן חשוב לשתות הרבה מים, כדי שיהיה אפשר לקחת את הדגימה, מים אפשר לשתות, כל השאר אסור כי זה יכול להשפיע על הבדיקה, ואז בדרך כלל מקבלים תוצאות באפליקציה או באתר, תוך שבוע-שבועיים כבר יש תשובה, ולפעמים אפשר לקרוא את התוצאות ולהבין מה חסר, אבל אפשר גם לקבוע פגישה אצל הרופא משפחה ולקבל ממנו את התוצאות עם חוות דעת והנחיות מה חסר ואיך להשלים. אם אתם רוצים להתעדכן בתכנים נוספים בנושא חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, לחצו יירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ. אם הסרטון הזה עזר לכם, לחצו לייק כדי שהוא יעזור גם לאחרים, וכתבו לי בתגובות על איזה תוסף אתם ממליצים. יאללה, נראה אתכם בסרטון הבא. ביי!